My name is Shushan. You understand? אז אמר לי, נו? אמרתי, אם אתה לא קובע לנו פגישה, אנחנו חושב ביום שני, ביום שישי, הוא ימות ביום חמישי, הצבא שלך, אחרי לוויית עבורו. ואני אגלה לכל העולם שהצבא שלך מת בגללך. בגלל שאתה כלומניק, בגלל שאתה בעל גאווה ובגלל. אני חושב שהוא סגר. הוא אומר, what's your name? My name is Shushan. מי אתה שאתה מי? אמרתי, הוא ימות. נגמר הכבוד, הכסף, הכל. אמרתי, תשתוק. אתה שמש ואני שמש ככה, אמרתי לו. תגיד את הבעיה שיקבל אותנו עם הפתק. אומר, הסבא, אמרתי, תשתוק. ככה אני זוכר. שברתי אותו. הוא לא יכול לומר. הוא אמר, מי אתה? אמרתי, כשאתה תזמין אותנו, אתה תראה אותי. אוקיי. אני חוזר. סגר. אחרי כמה דקות. הלו? ובאנגלית הדיבור... מה הוא כבר להראה לי את הטלפון? היית מדבר איתו באנגלית? באנגלית, בעברית, בשתי שפות. צעקות, חבל על הזמן. אמרתי, תשמע. יום ראשון, 8:30. 8:30. הוא אומר, לא 31, 30. אמרתי, אנחנו נהיה בזמן. אומר, אתה בר גם כן. אמרתי, שור. אני עולה, מספר את זה לסבא. הוא אומר, מה אתה אומר? מה? מה אמרת לו? אמרתי לו, שאם לא יקבל, הסבא שלו ימות, ואנחנו נתפלל ויחיה. אמרת לו ככה? בן כך כולם צריכים למות. אמרת לו, הוא תחת מזה, הוא אומר, טוב. שעון אומר, אתה משוגע, אתה יודע מה זה ליטאים בניו יורק. הבית יכולים לסחוף לנו את הבית, אמרתי, נראה. גבר דבר לא ישנה מפחד. אני פחדה, היה לו טלפון כתובת הכל, הגענו לשם. לא הספיק לפתור את הדלת, מי זה הרב שושן? הוא מיד רב יצחק צחק עליי. מה? הרב שושן. רב יצחק. אז אתה נסתכל עליי ככה. רב יצחק אז כאן, באותו יום אמר, הרב שושן. הרב שושן. סיפרתי לו, סבא. אתה יודע איך הוא מעשה חבל על הדין. לא, אנשים, אני רגיל את זה, כי אני שימשתי את ה... מכיר את המנטליות, רבי צלה וזה, הרב שרבי. ראיתי איך האנשים באים, אתה מבין? אבל כאן, ככה לשבור אותו, לא. הוא השתגע מזה. הוא אומר, אתה יודע איך אתה מדבר איתי? אמרתי, תן לי, כשאני רואה אותך, אני רואה אותך כמו סקנר. אני יודע מה שיש בראש שלך. אחר כך הוא בא אלינו, לבד, בבכי, על הצבא שלו, זה. בסוף הקפיד, הוא אומר שאנחנו הולכים לרגן. מה, הוא בא לדירה שלכם? מה? הוא בא לדירה או הוא התקשה? הוא בא לבית שלנו. בא לבית? כן. הוא ידיד גמר שלו, מסן פרנסיסקו. עם הבת? האח שלו מסן פרנסיסקו? הוא הביא אותו לבית? הוא עושה תרופה והוא הביא אותו ישר אלינו. לא, הוא סיפר לנו על סבא שלו שהוא חולה וזה. אז בפגישה אתם לא ידעתם שהוא חולה אפילו? לא, הוא גילה שיש לו סרטן בכבד, והרב פיינשטיין לא יודע. אף אחד בעולם לא יודע, רק אנחנו, והוא אף רב. והוא שבור, והרבנית שבורה. אבל כשפגשתם את במשה, לא ידעתם. רק אחר כך הוא גילה לכם? אני לא ידעתי, שאולי הצבא ידע, אבל אנחנו בגלוי לא ידענו. אז הוא אמר, מה עושים במקרה כזה? מה שהוא קיבל. אז רבי ישראל אמר לו, תגיד לו, שנעשה לו קומפרסיונים של פה. כשהוא אמר את זה רבי ישראל, כמעט תעלפתי, אמרתי לו, רבי ישראל. כי אני ראיתי את עצמי מפשיט את הפיינשטיין מקטיר על הבטן. אמרתי, רבי ישראל.
מה אתה אומר? אמרתי לו, אולי משהו יותר מהיר במקום פריציונט. הוא אומר, ויסוצקי או איסטר? אתה יודע מה זה, חבל על הזמן. כל פעם ש... אתה לא יודע מתי שהוא בודק אותו. אז הוא אומר, כשסיפרנו לבן שאנחנו רוצים לעשות בעל בבטן, אז מה פתאום? הסבא שלי יודע שהוא חולה. הוא ישאל מה זה קומפרסיונים על הבטן וזה, הכל. הוא אומר, אז נתפלל. רב ישראל אמר, תגיד לו, לטנדר, הוא היה על ידי. טנדר קוראים לו. טנדר. נתבול כל יום. הטנדר אומר לי, אני טובל ערב כיפור. אמרתי, עזוב עכשיו, עזוב, זה חי. כל יום אתה טובל. כל יום תיקון הכללי, קוטי תפילות. הוא אומר, אתה יודע מה אתה מבקש ממני? אמרתי, או זה, הוא ימות. מה אתה תולע זה בזה? כל יום נזבור, מאיפה? הם יראו אותי כל יום יגידו, השתגעתי? אמרתי, תחשוב שכל יום אתה שימשת את המיטה עם אשתך. איך אתה מדבר איתי? האמריקאים צריכים לקחת אדם כמו... תדבור. יש לך מספיק לחלוך עליך? אמרתי, תגיד תיקון הכללי ותגיד... והוא מתחיל להגיד, באמת. באמת, הוא אמר. הוא לא משקר. אחרי שבוע אמרתי, איך אתה נראה? איך אתה מרגיש? יהודי יותר טוב? הוא אומר, אני מרגיש יותר שבוך. הוא... יותר טוב... הוא לא ידע. הוא אומר, מתי אני צריך להפסיק עם כל התפילות? זה היה תיקון לי ולא הבנתי. איפה המוח של הניטאים? לדבול בתיקון הכללי. ואמרתי תיקון הכללי, הוא אומר, אני אומר את זה לבד, לא בישיבה. אמרתי, יבוא זמן שאתה תחלק תיקון הכללי. ואחר כך הוא התחיל להבין את המוח של סבא. כשהוא ראה חודשיים, הוא ראה שזה לא מתקדם. הוא ראה שהסבא לא מתלונן. אז הוא אמר, זה לא יכול להיות. הרופא אומר, זה ודאי שהסבא... לא יכול להיות, לא יכול להיות. אומר, הרופא אומר, לא יכול להיות שהוא לא צועק, לא יכול להיות שהוא לא מדבר על זה. רק הוא ידע שיש רב ישראל. אבל פיינשטיין ידע. לא פיינשטיין. טנר, טנר. כי הוא חכם. אצל כל הרופאים הכי גדולים בארצות הברית, בדקה אחת קורא להם, כולם בבית, אתה מבין? אף אחד לא סגור לרב פיינשטיין. הוא אמר כן, הוא ראה שזה נס. כולם שאלו, אתה בטוח שהוא לא מתלונן על זה, ועל זה כלום. רק הוא לא אמר להם על רב ישראל, אז הוא סיפר. אמרת, מה אתה אומר? לא יכולים לחשוב שזה אתה, מתפלל, לא? תנדר. הוא אומר, אני מתפלל, אבל זה לא בזכותי. הוא אמר, לא בזכותי. אמרתי, מי יודע? אתה מתחיל להיות לעשות תשובה, עוד מעט תתגייר וזה. הוא אומר, אני לא מרשה שאתה מדבר איתי ככה וזה, תתגייר. זה היה מבולבל. הוא אומר, תשמע, אני אגיד לך את האמת. אני בכלל שומע אותך, אתה יודע בשביל מה? הוא אומר, בגלל שראיתי איך הסבא הוריד את הראש, ואיך הוא קיבל רב הרב שלך, אני אומר שיש פה משהו. אמרתי, אתה מה? מריח את האמת, לא? פחד, הוא פחד שאני אשבור אותו, אתה מבין? לא, בגלי שלי אז. היינו פעם בבית שלו. חיכינו שייתן לנו את ההמלטה. אז אני קצת באתי מאוחר, הוא התחיל עם שרון, באיזה גמרא. שרון לא ידע הרבה, אבל הוא התחיל להתקיף לו לשרון, להראות לו שחסידות צריכים גם ללמוד. אני מגיע ואני רואה את הגמרא. שרון אומר לי, הוא חיסל אותי. יד יד ככה. אמרתי לו, בסדר, אתה רוצה שנלמד אתה ואני את הגמרא הזאת? הוא אומר, אתה יודע ללמוד? אמרתי, בואו נראה לך מה חסיד ברסלב יכול לדעת. אז באותו גמרא איזה עניין, אני התחלתי להגיד, ואשתו במדבר אמרה באנגלית. באנגלית. מספיק! אז הוא אמר לה, מה יש לך? מספיק, מספיק! אתה לא שומע מה שהוא אומר לך?